כרגע אנחנו פונים לכל תושבי אילת. כל מי שיכול לעזור לנו, בבקשה, תעזרו. העניין הוא כזה, מאז שהיינו ילדים חלמנו לטייל באילת. אתה זוכר, אבי? כן, אחי, כן. אבל בזה יש בעיה. אין לנו קו ישר לאילת, אין. אז אנחנו מאוד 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 מבקשים מכם, תשלחו לנו מטוס. בבקשה. או חלילית שיכולה לקחת אותנו לכיוון אילת. כן. זה כיף זה בחלילית, אתה יודע? 4 דקות, אתה באילת, 4 דקות. במטוס זה 40 דקות. מה אתה מבין בכלל בזה? מה אתה מבין? מה אתה מספר? מה אתה מבין? תגיד לי. זה 4 דקות. איזה 4 דקות? זה 4 דקות. איזה? 4 דקות. כל 4 דקות. מאז שהיית ילד, 4 דקות באילת, 4 דקות באילת. איפה אנחנו? איפה אילת? אתה יודע מה זה חלילית, אחי? מה אתה מתעצבן מהשטויות? מה? מה אני אמרתי? 4 דקות, זה חלילית, זה לא מטוס, מטוס זה... טוב. אבל עובדת במכון, בא לי לא היא עושה לי טובה לפני שאני הולך לישון, ובבוקר אני קם מוקדם על מנת לוודא שהמספר שלי לא אחרון במרוץ הזה. היא מדברת עם מבטא, נמצאת פה כבר 20 שנה, אבל היכן התעודה? ואם תשאלו אותי מה אני עושה איתה בכלל, נמאס להיות סרסור שלה, אבל לזרוק אותה חבל. והיא הולכת לעבודה, אני נשאר דופק את הראש, עולים עליה מכל הסוגים, 1, 2 ו3. ואם יש עבר, לא אכפת עם מי לחיות, אפילו עם זונה. והיא הולכת לעבודה, אני נשאר דופק את הראש, עולים עליה מכל הסוגים, 1, 2 ו3.
לאט